אוקיי. הנושא שלנו, כמו שאתם רואים, הכותרת שלו זה אהבה, הרצוי והמצוי. את הכותרת הזאת נתתי מכיוון שקיים, וזה הדבר שעליו אני רוצה לדבר, קיים איזשהו פער מאוד מאוד מטריד, מאוד מפריע, בין המצב שבו היינו רוצים לראות את התחום הזה, שנצטרך גם להגדיר אותו, שעניינו אהבה בחיינו, איך היינו רוצים שזה יהיה, ואיך בפועל זה ישנו. קיים פער כזה, והפער הזה הוא לא פער שקיים אצל אנשים מסוימים, אלא זה מקיף הרבה מאוד אנשים בעולם, בחברה הכללית בעולם, וזה אומר שיש פה בעיה לא אישית, אלא חברתית. יש פה בעיה בסיסטם. יש פה בעיה של תפיסה שגויה לגמרי של המושג הזה, וזה מה שיוצר את הבעיה. אז אני אנסה היום להתמקד באספקט מסוים של העניין הזה, דרך מצווה בתורה, שלא קשורה דווקא בכלל לזוגיות ולקשר בין איש לאישה. כלומר, היא קשורה, אי אפשר להגיד לא קשורה בכלל, היא קשורה, אבל היא מצווה כללית. ישנה מצווה כללית בתורה, אתם בטח כולכם מכירים, שמעתם, זה מפורסם מאוד, אחת מהמצוות המפורסמות בתורה, זה מצווה שנקראת ואהבת לרעך כמוך. אז היום בואו ננסה ללמוד את המצווה הזאת. ממילא זה גם ישליך לעניין של הזוגיות, אבל נתמקד בעניין הזה. קודם כל נאמר שעוד לפני התורה יש צורך אנושי. באופן שבו הקדוש ברוך הוא ברא את האדם, כדי שהאדם יתפתח, לא רק מגיל צעיר, בכלל כל החיים, אבל ודאי כשהוא בונה את האישיות שלו מגיל צעיר מאוד, לאורך כל החיים, יש לכל אדם צורך באהבה. הצורך באהבה הוא כפול. הצורך לאהוב והצורך להיות נאהב. שני הדברים האלה הם דברים שהם מאוד מאוד חיוניים לאדם. אדם שגדל בלי אחד מהם, יש לו צלקת, יש לו בעיה במבנה של האישיות שלו. ולכן הקדוש ברוך הוא ברא את האדם בצורה כזאת, שכשהוא נולד אז הוא מאוד חמוד, נכון? כשאנחנו קטנים אנחנו חמודים. וכולם אוהבים אותו, למרות שהוא מעצבן ובוכה ומלוכלך, וצריך כל הזמן לטפל בו ולהאכיל אותו ולהשקות אותו, אבל זה לא מטריח. כך הקדוש ברוך הוא ברא בטבע ההורים, שהם עושים את זה בשמחה. כלומר, ברמה כזאת או אחרת, אבל בסך הכל בשמחה, והתינוקות הם חמודים, ואנחנו דואגים להם, ו... ברוך השם, רוב האנשים בעולם, בטח יהודים, גדלים בדרך כלל, אלא אם כן זה מקרים קשים, מקרים חריגים, שיש להם בילדותם אהבה. אוהבים אותם, וזה אמור ללמד אותנו גם כן לאהוב את הזולת. עכשיו, זה דבר שנמצא בטבע האדם. צריך להבין שוב, אדם שיש לו בעיה לאהוב אחרים, או שהוא מרגיש שהוא אדם לא אהוב, לא אהבו אותו, לא אוהבים אותו, יש לו ליקוי מאוד לא פשוט במבנה של האישיות שלו. זה מבנה האדם. עכשיו בואו נלך למצווה המפורסמת בתורה. היא נמצאת בתורה בספר ויקרא בפרשת קדושים. ואהבת לרעך כמוך. עכשיו הקדוש ברוך הוא מצווה אותנו כציווי בתורה. זה לא אקסטרה אם אתה רוצה בשעות הפנאי. אלא זה ציווי. זה כמו שיש מצווה להניח תפילין כל יום, מצווה לאכול מצה בפסח, מצווה לשבת בסוכה, יש מצווה לאהוב את הזולת. ואהבת לרעך כמוך. אני לא אלך פה לפי סדר המצגת, כי חלק מהדברים דיברנו עליהם בשיעור הקודם, אז אני ארוץ עכשיו למצווה בתורה, אם זה ייתן לי. כן? למצווה בתורה שמדברת על עניין ואהבת לרעך כמוך. אז הנה המצווה, פרק י"ט, פסוק י"ח בספר ויקרא, פרשת קדושים. ואהבת לרעך כמוך, אני השם, ואני רוצה לנתח פה עכשיו רגע את כל המשפט הזה. יש פה חמש אותיות, חמש מילים, בואו ננתח אותם. ואהבת, הדבר הראשון שנצטרך להידרש אליו זה מה זה אומר. מה זאת אומרת אהבה? מה זאת אהבה? זאת שאלת מיליון הדולר. מה זה אהבה? אבל שימו לב להמשך, ואהבת לרעך. מה זה רעך?
ופשטות ריחה זה חבר שלך, נכון? עכשיו, אם מישהו הוא חבר שלי, אז ממילא יש לי אליו רגשות חיוביים, אחרת לא הייתי מחזיק אותו בתור חבר. אז אם אני צריך, כלומר, השאלה פה, למה צריך לצוות אותי לאהוב את החברים שלי? את החברים שלי אני ממילא אוהב. מה הציווי פה? אז מה המשמעות של המילה לרעך? מילה מאוד מאוד פרובלמטית להבנה זה המילה הזאת, כמוך. עכשיו שימו למה זה אומר. אתה לא יוצא ידי חובת אהבה לרעך, רק בסתם סימפתיה או להיות נחמד כלפיו. אם אתה לא אוהב אותו כמו שאתה אוהב את עצמך, לא יצאת ידי חובה. שום דבר פחות מאשר כמו שאתה אוהב את עצמך. ואני רוצה להוסיף לעניין הזה עוד דבר אחד. שימו לב שבתוך הציווי הזה מסתתרת הנחה, יש פה הנחה סמויה. מה ההנחה הסמויה? שאתה אוהב את עצמך. אומרים לך, תשמע, אתה אוהב את עצמך, נכון? כמו שאתה אוהב את עצמך, אתה אוהב את הזולת. ההנחה הזאת גם היא טעונה הסבר, או טעונה הבהרה. האם באמת כל האנשים בעולם אוהבים את עצמם? כלומר, כאילו, זה יוצא מנקודת הנחה שאתה אוהב את עצמך, ועכשיו, כמו שאתה אוהב את עצמך, אתה אוהב את הזולת. לא כל האנשים בעולם אוהבים את עצמם. וגם פה אנחנו צריכים לברר למה. כלומר, כמובן שאדם בריא בנפשו הוא אדם שאוהב את עצמו. אבל אני מכיר כמה אנשים שממש מסוכסכים עם עצמם. יש להם המון בעיות עם עצמם, הם לא אוהבים את עצמם. השאלה היא ממה זה נובע. אוקיי? הלאה, אני אשם. מה פשר העניין הזה? יש לנו בתורה 613 מצוות. לא על כל אחת מהן כתוב בסוף, בסוף המצווה, אני אשם. על כל המצוות כתוב, וידבר השם אל משה לאמור, דבר בני ישראל. לא בכל מצווה באופן פרטני כתוב, ואהבת לרעך כמוך, אני אשם. עכשיו, זאת, צריך לדעת, זאת לא המצווה היחידה. יש עוד מצוות כאלה בתורה שכתוב עליהן, אני אשם. והשאלה היא למה? למה פה לפחות? למה פה כתוב אני אשם? בסדר? הבנו את השאלות. זה נראה משפט פשוט, כולנו מכירים אותו, אבל עכשיו העליתי בעיות לא פשוטות, שכשתראו שכשננסה לנתח אותם, נגיע לעולמות גדולים מאוד. אני אתחיל מהמילה השנייה, לרעך. קודם כל נבין, הרי שאלנו, אם רעך פירושו חברך, אז הציווי מיותר. מה צריך לצוות אותי לאהוב את החברים שלי, נכון? אני צריך לדעת ככה, שימו לב, היטב, זה חשוב מאוד הדבר הזה. לרעך, כל פעם שכתוב בתורה לרעך, הכוונה, כך אומרים חז"ל בהרבה מקומות, רעך זה רעך במצוות. כלומר, בתורה כתוב, בספר בראשית, פרשת נוח, כשהקדוש ברוך הוא מצווה את נוח אחרי היציאה מן התיבה, אז יש שם את הציווי של איסור רציחה, שהוא אחד משבע מצוות בני נוח. כתוב בתורה כך, שופך דם האדם, באדם דמו יישפך, כי בצלם אלוקים עשה את האדם. זה ציווי לכל בני אדם בעולם, זה לא ציווי ליהודים, זה עוד נוח, עוד לפני שיש אברהם אבינו, לפני שיש עם ישראל. שופך דם האדם, באדם דמו יישפך, כי בצלם אלוהים עשה את האדם. על זה כתוב במשנה, במסכת אבות, חביב אדם שנברא בצלם, חיבה יתרה נודעת לו שנברא בצלם, שנאמר, כי בצלם אלוהים עשה את האדם. זה אומר שיש מצוות, יש מצווה לכבד כל אדם בעולם. זה לא אחד מתרי המצוות, אבל זה דבר פשוט. אדם הוא חביב, כל אדם, לאו דווקא יהודי, כל אדם הוא חביב. למה? כי הוא נברא בצלם אלוקים. אדם הראשון, אביהם של כל בני האדם בעולם, יהודים ולא יהודים, נברא בצלם אלוקים. ויברא אלוקים את האדם בצלמו. והואיל וכל אדם בעולם נברא בצלם אלוקים, לכן הוא חביב, ולכן צריך לכבד אותו. אבל כאן בא העניין של מה שהתורה מצווה אותנו ביחס לרעך, ורעך הכוונה רעך במצוות, כלומר יהודי. רעך במצוות כלומר מישהו נמצא איתך, והמכנה המשותף שלכם זה ששניכם מחויבים במצוות. זה המשמעות של המילה רעך. אז מה זה אומר? אנחנו מחויבים לכבד כל אדם בעולם, אבל אנחנו מחויבים לאהוב כל יהודי.
זה המשמעות של מה שכתוב. ואהבת לרעך, אתה חייב מצווה מן התורה, מצוות דאורייתא, מצוות עשה, לאהוב כל יהודי בעולם. חוץ מזה שהוא אדם, הוא גם רעך במצוות, וזאת סיבת החיוב לאהוב אותו. עכשיו גם את זה לא פשוט להבין. נגיד שאני ממש רוצה לשמור את כל מצוות התורה, כולל את המצווה הזאת. עכשיו אני, יש לי פה בעיה, למה? כי זה לא לקחת לולב או לאכול מצה. יש פה התייחסות לעוד בן אדם, ויש פה חיוב עליי לאהוב אותו. ואתם יודעים מה? אני רוצה לאהוב אותו. אני רוצה לאהוב כל יהודי בעולם. אבל מה אני אעשה שיש מספיק יהודים, לצערנו, שנותנים לי הרבה מאוד סיבות לא לאהוב אותם? מה, איך אני מקיים את המצווה הזאת? הרי אם אני לא אוהב אותם, בגלל כל מיני דברים שהם עושים, אז אני לא מקיים את המצווה של ואהבת לרעך. לרעך זה כל יהודי, לא רק את האנשים שאתה מכיר והם נחמדים. כל יהודי. לא פשוט. אבל אם הקדוש ברוך הוא אומר, זה אומר שזה אפשרי ולכן צריך לעשות את זה. אז אני צריך להבין עכשיו מה בצלם אלוקים של היהודי שמחויב במצוות מחייב אותי לאהוב אותו גם אם הוא לא שומר את המצוות. רעך במצוות, הכוונה היא רעך שהוא מחויב במצוות, גם אם הוא לא שומר אותם. עצם העובדה שהוא יהודי. אוקיי. ואהבת לרעך כמוך. כמוך זה בעיה גדולה מאוד. אני אעשה בקצרה להסביר את הבעייתיות של הכמוך. אבל לפני זה אולי נצטרך להסביר מה זה ואהבת. אוקיי? מה פירוש ואהבת? איך אוהבים? ישנה מצווה נוספת בתורה שכולכם מכירים אותה, אנחנו אומרים מאוד מפורסמת, אנחנו אומרים אותה בקריאת שמה. ממש אחרי המשפט הראשון. שמה ישראל השם אלוקינו השם אחד, ואהבת את השם אלוקיך. ושימו לב שהתורה מתנסחת באותו סגנון לשון, בשתי הציוויים, בציווי לאהוב את רעך ובציווי לאהוב את בורא עולם. ואהבת את השם אלוקיך ואהבת לרעך כמוך. אז קודם כל מה שזה אומר, וזה יסוד מאוד יסודי, מאוד חשוב, מאוד בסיסי, אם אני מחויב לאהוב את בורא עולם, ואני מחויב לאהוב את הזולת, כלומר את רעי במצוות, הנגזרת של זה, הדבר המתבקש מזה, הרי רוב האנשים בעולם, כשתשאל אותם תגיד מה זה אהבה, אז רוב האנשים בעולם יגידו לך שזה חיבוק. לא. לא יכול להיות. למה? כי לבורא עולם אין גוף ולא דמות הגוף, והוא לא חומר, ואתה מצווה לאהוב אותו, אז אין שם מה לחבק. ממילא, גם אצל האדם שבנוי מגוף ומנשמה, שימו לב היטב, האהבה לא יכולה להיות שייכת לגוף, אלא רק לנשמה. אין אהבה בגוף. אני יודע שזה בדיוק הפוך מכל מה שחושבים. אבל צריך לדעת את זה. אין אהבה בגוף. עוד מעט נסביר מה זה אהבה, ואז תוכלו להבין למה. עוד פעם, מה הראיה? ואהבת את השם אלוקיך ולשם אין גוף. ואהבת לרעך כמוך באותו מטבע לשון. זאת אומרת, האהבה המדוברת היא איננה אהבה פיזית. יכולים להיות לה ביטויים פיזיים, אבל מהותה של האהבה היא לא נמצאת במישור הפיזי. אוקיי, okay. עכשיו בואו ננסה להבין מה זאת אהבה. רוצה לספר לכם סיפור, שאולי שמעתם אותו פעם בווריאציה כזאת או אחרת, אבל אף פעם לא שמעתם אותו כמו שאני אשמיע לכם אותו עכשיו. וזה סיפור מאוד חזק, מאוד חזק. זאת אומרת, זה משל, אבל זה סיפור חשוב. כי זה פשוט להסביר את השקר הנורא, שכל כך פופולרי וכל כך רווח בעולם, ועיוות לגמרי, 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 פשוט לקח את הדבר ושם אותו במקום ההפוך לחלוטין, עיוות לגמרי את המושג שנקרא אהבה. אוקיי, אז הסיפור הוא כזה. אדם אחד שמע הרבה מאוד זמן על איזו מסעדה מאוד מיוחדת, שיש שם אוכל מאוד מיוחד. ותמיד הוא רצה שכשיהיה לה הזדמנות הוא יגיע למסעדה הזאת. ויום אחד זה קרה, הוא הגיע למסעדה, בסך הכל המסעדה הייתה ריקה, והוא נכנס לשם
ניגש אליו מלצר, כן, מה אתה רוצה לאכול? אז הוא אומר, מה יש לכם? אז הוא מגיש לו מניו, מגיש לו תפריט. אחת מהבעיות הגדולות שיש היום, וזה רק הולך ומסתבך כל הזמן, זה לקרוא ולהבין את התפריטים של המסעדות השונות. כלומר, אם אתה לא ממש יפני, או לא יודע מה, כל ממציא, או איטלקי, כל מיני שמות שיש לכל מיני מאכלים. עכשיו, הוא קורא את המניו, הוא מנסה להבין, הוא לא מבין, לא מבין כלום, לא מבין מה זה אומר, מה זה אומר, מה זה אומר. אז הוא קצת נבוך. למזלו, היה עוד מישהו אחד בשולחן לידו, שהגיע למסעדה לפניו, וכבר המרצר ניגש אליו, והוא שאל אותו מה הוא רוצה, הוא הסתכל במניו, והזמין את מה שהזמין. בינתיים, כשהמרצר הלך להביא את ההזמנה לאדם האחר שנמצא על השולחן, אז הוא פונה אליו ואומר לו, תשמע, אני רואה שאתה מבין פה טיפה בעניינים, אני לא מבין את המניו, אתה מוכן להמליץ לי מה טוב פה? מה הזמנת? אז הוא אומר לו, הזמנתי דגים, יש להם דגים טובים מאוד. למה הזמנת דגים? אז אומר לו, מה זאת אומרת? כי אני אוהב דגים. ואז כל הדיון הפך מדיון בנושא אוכל לדיון פילוסופי. הוא אומר לו, תשמע, אתה אמרת שאתה אוהב דגים, אל תגיד את זה אף פעם יותר בחיים שלך. אז אומר לו, למה? אני אוהב דגים. אז אומר לו, לא, זה לא נכון לדבר בצורה כזאת. אתה לא אוהב דגים. אז אומר לו, מה, אתה רוצה להגיד לי מה אני אוהב? אני אוהב דגים. אומר לו, לא, אתה לא אוהב דגים. ואז התחיל דיון, ואז אומר לו, בוא אני אסביר לך. כשאתה אומר שאתה אוהב דג, אז אתה אוהב את הדג, נכון? אם אתה אוהב את הדג, אתה צריך להתייחס לאינטרסים של הדג. אז קודם כל, אם אתה אוהב דגים, למה אתה דג אותם בכלל? אם תשאל את הדג, אם הוא רוצה להיות נידוג, כלומר, להיות מוצא מן המים, הוא ממש יגיד לך שלא. ועובדה שכשאתה מוציא אותו מן המים, הוא מתפתל, נכון, והוא מראה בצורה מאוד ברורה שהוא לא שמח מהמצב הזה, בלשון המעטה. אתה מוציא אותו ממקום חיותו, נכון? זה מה שאתה עושה למישהו שאתה אוהב? עכשיו, שים לב מה עוד קורה הלאה. אתה לוקח את הדג, אתה מוציא אותו מהמקום שהוא רוצה להיות בו, והוא מתפתל, והוא נחנק, וממש נהיה לו רע, והוא כמעט הולך למות, ואתה, מראש שאתה אוהב אותו, נחמרים רחמך, אתה לא יכול לראות אותו במצב הזה. אז מה אתה עושה מרוב אהבה? אתה לוקח מבוט, ונותן לו מכה חזקה על הראש כדי שיפסיק לרעוד, שיפסיק להשתולל, נכון? כל זה מרוב אהבה. גמרת את זה, לא מתקרר את דעתך, אתה הולך למטבח, שם שמן על המחבת, דואג שהשמן יהיה רותח. לוקח את הדג הזה שאתה מאוד אוהב, חותך אותו, מפריד אותו מהעצמות, לוקח את חתיכת הדג ושם אותה בתוך השמן הרותח, ככה עושים למי שאוהבים, והוא נשרף לגמרי, ואתה אוהב אותו well done, כלומר אתה... אוקיי, זה כל זה אהבה, שתבינו. ואחרי שהוא well done, מרוב אהבה אתה פשוט אוכל אותו. אתה אוכל אותו. אתה לא משאיר פירור אחד. אתה מחסל אותו לגמרי. ולזה אתה קורא אהבה? אז אומר לו, תשמע, לא חשבתי על זה אף פעם. אז אומר לו, תדם, אתה זוכר מה שאמרתי לך? אל תגיד את זה בחיים שלך. אף פעם אל תגיד יותר שאתה אוהב דגים. אתה לא אוהב דגים. את אוהב את עצמך אוכל דגים. אתם מבינים את העיוות פה? מה שקורה, אתה לא אוהב בכלל את הדג, אתה אוהב את עצמך אוכל את הדג. הדג בשבילך הוא מין משהו שמספק את תאוותיך. אוקיי, זה המשל. עכשיו, צא ולמד. בואו נצא לרחובה של עיר ונעקוב אחרי מצבים שונים, שנגיד בחור יוצא עם בחורה, והם לאט לאט מכירים, ולאט לאט מתפתח שם הרומן, ובשלב מסוים יבוא איזה רגע שהיא תצפה שהוא יגיד משהו. שלוש מילים. I love you. אני אוהב אותך. והוא לא אומר. יש לו זמן. היא תגיד את זה הרבה לפניו, בדרך כלל, כמובן. תמיד יש חריגים. למה הוא לא אומר, אגב? כי הוא לא רוצה להתחייב. הוא רוצה לשמור את האופציות פתוחות.
ברגע שהוא אומר, אז הוא ננעל, הוא לא רוצה. אבל בסוף נגיד שהוא יגיד את זה, באיזשהו שלב. באמת, בכנות, כאילו הם הגיעו למצב שהם החליטו שאכן הוא זה היא, היא זה הוא, זאת אומרת, זה שלו וזה שלה, 100%, ואז הם אומרים, אני אוהב אותך, או אני אוהב אותך, אני אוהב אותך. למה הם מתכוונים? למה הם מתכוונים? כמובן שזה לא קשור לכל המקרים, אבל ברוב המקרים, הם מתכוונים לגמרי, לגמרי לאהבת הדגים. Unfortunately. אבל we have to face it. אנחנו צריכים להבין, זאת המציאות. אף אחד לא אוהב אף אחד. כולם אגואיסטים, כולם אוהבים את עצמם, ובעצם כשהוא אומר לה, אני אוהב אותך, הוא בעצם אומר לה מה שהוא אומר לדג. אני אוהב את עצמי, מחסל אותך, או מפיק ממך. והיא אומרת אותו דבר. וזה מאוד עצוב. וכמו שאמרתי, זה העיוות הנורא, זה עיוות שלא יתואר. לקחת דבר ולהפוך אותו לגמרי, כי בעצם מה זה באמת אהבה? יש שתי מילים בעברית שהן מאוד קרובות זו לזו, אבל הן רחוקות זו מזו כרחוק מזרח ממערב. אהבה ותאווה. ההבדל ביניהם, תאווה זה הרצון לקחת, אהבה זה הרצון לתת. לגמרי הפוך, אתם מבינים? זה לא קרוב אפילו. הפוך לגמרי. לצערנו רוב האנשים בעולם, לא רוב, כל האנשים בעולם, חוץ מכמה שלא רואים טלוויזיה. אבל כל האנשים בעולם רואים טלוויזיה. חוץ מכמה משהו, אלה שלא רואים. אנשים רואים טלוויזיה באינדונזיה, באיזה אי, במיקרונזיה. יש טלוויזיה בכל מקום. ומה זה אומר? מה מראים בטלוויזיה? מחנכי הדור של הדורות האחרונים, של 90 השנה האחרונות, מאז המצאת הסרטים, מחנכי הדור זה לא ההורים ולא המורים ולא בתי הספר, אלא הבמאים והתסריטאים של הוליווד. הם המחנכים. ואנשים בטיפשותם נותנים לילדים קטנים מאוד, מגיל אפס. זה הכי קל, זה הבייביסיטר הכי נוח. שישבו ליד הטלוויזיה. ושיראו סרטים מצוירים, קרטונס. זה ממש תמים וממש לא מזיק, נכון? זה לא ויילנס וזה לא דברים רעים. ככה חושבים. מגיל אפס, רוב האנשים בעולם נחשפים למה שמראים בהוליווד. ומה מראים בהוליווד? כמעט כל הסרטים הם סרטים שתמיד מדברים על אהבה. גם קרטונס, גם סרטים לילדים מצוירים. ומה הם מלמדים? מה זאת אהבה? שימו לב לדברים הנוראים האלה. זה מתחיל מגיל צעיר, אבל זה מגיע אחרי זה. הילדים הרי גדלים והם רואים את הסרטים של המבוגרים יותר והמבוגרים יותר, ואני מדבר עכשיו על סרטים נורמליים, לא סרטים מקולקלים לגמרי. אבל מה מראים בדרך כלל? מה העלילה, מה הנרטיב שחוזר על עצמו בכל הסרטים כולם? מראים איזה מישהו, גבר, מצליח מאוד. יש לו הרבה כסף, יש לו כוח, יש לו פאוור, בדרך כלל הוא נשוי ויש לו גם ילדים. ובכל הסרטים הם תמיד יוסיפו שמכיוון שהוא כזה קול, והוא כזה מצליח, והוא כזה גזעי, אז למרות שיש לו אישה בבית, יש לו גם עוד אחת מבחוץ, או שתיים, או שלוש, או שלוש. הם מראים את זה בסרטים, בתוך העלילה. זה הגבר. האישה, זה דבר נורא, נורא שהם עשו, הרסו הרס שלא יתואר. כל הנשים בסרטים חייבות להיות יפות, דוגמניות. אני אסביר עוד מעט מה הבעיה בזה. ושוב, היא נשואה, יש לה משפחה, ויש לה גם מישהו מהצד. כי אחרת הסרט יהיה משעמם, נכון? מה קורה פה? איפה הנזק? וזה נזק שקשה מאוד לתקן אותו. כדי שילד יגדל בצורה בריאה, ילד או ילדה,
יגדלו בצורה בריאה, חוץ מהעניין של האהבה שדיברנו עליו בהתחלה ועוד נחזור אליו, כל ילד, זה לא רק ילד, זה גם מבוגרים, צריכים רול מודל, צריכים דוגמה לחיקוי. גם מבוגרים, אני רוצה לפתוח איזה עסק, איזה ביזנס. יש לי מטרות, המטרה שלי, אני לוקח איזה מישהו שמאוד מאוד הצליח בעסק הזה, ואני אומר לעצמי, אני רוצה להיות כמוהו. זה טבע העולם, אתה תמיד רוצה להגיע למשהו. יש מישהו שאתה מעריך, מעריץ, ואתה רוצה להגיע להיות כמוהו. בכל תחום. ילד קטן עכשיו יושב ליד הטלוויזיה, רואה את הסרט. אם לא הייתה לו טלוויזיה, הוא היה צריך hero, הוא היה צריך איזשהו גיבור, נכון? מי היה צריך להיות הגיבור של הילד או של הילדה? אבא שלו. דמות הגבר האידיאלית היא הדמות של האבא. דמות האישה האידיאלית היא הדמות של האמא. כך זה היה צריך להיות. ואכן, אתם יודעים מה? בהתחלה זה אכן ככה. ילדים קטנים מאוד מעריצים את ההורים שלהם. כי הם מרגישים שההורים שלהם באמת אוהבים אותם, והם נותנים להם הכל, והם מעריצים אותם. הצרה היא שמהר מאוד, דמות העל הזאת של האבא והאימא מתרסקות. למה? כי לצערנו אנחנו לא דמויות אידיאליות. פתאום ילד בגיל מסוים מבין שאבא שלו לא כזה מושלם כמו שהוא חשב. יש לו חולשות, הוא לפעמים כועס, הוא לפעמים משקר. הילד רואה את הכל. אמא שלו היא לא כזאת, יש לה כל מיני חסרונות. ואז קורה שבר נורא מבחינה פסיכולוגית, מתרסק לילד דמות הרול מודל שלו. הצרה היא שלתוך החלל שנוצר, החלל הזה לא יכול להישאר ריק. אין פה וקום. הוא חייב, הילד, הילדה, הם חייבים דמות לחיקוי. ברגע שהדמות של ההורים היא כבר לא, הם מחפשים דמויות אחרות. איפה הם מוצאים אותם? בטלוויזיה. בסרטים. פעם, אנשים חושבים שפעם, הייתה עבודת אלילים. הייתה עבודה זרה, עבודת אלילים. יש גם עבודת אלילים היום. אלילי כסף ואלילי זהב, אלילי זמר ואלילי זבל ואלילי כדורגל, אלילים בלי סוף. מה זה אליל? מה זה אליל? המילה אליל באופן מעניין קשורה, כדי להבין אותה, למילה עציץ. מה הקשר? עציץ זה עץ, יש עץ, זה עץ גדול, נכון? עץ קטן זה עציץ. אליל זה יש אל, בורא עולם, ויש אליל. אליל זה אל קטן. אז בתקופה הקדומה היו אלילים רוחניים. היום יש אלילי חומר. ולכל ילד או ילדה, אני לא מגלה לכם סודות, לכל ילד או ילדה, בעיקר אם הם טינג'רס, תיכנסו לחדר שלהם, תראו על הקיר פוסטר ענק של מי? של אליל הזמר המקומי. הם מחליפים את זה לפעמים. אליל הכדורגל, אליל הכדורסל, אליל הזה. אלילים, יש אלילים לכולם. והאלילים האלה זה לא צחוק, האלילים האלה זה לא סתם, זה לא עוד תמונה. הוא מזדהה איתו, הוא רוצה להיות כמוהו. עכשיו, הילד הזה גדל מול הטלוויזיה, הוא רואה סרט ועוד סרט ועוד סרט, המוני סרטים הם רואים. ואני עוד פעם לא מדבר עדיין על הסרטים הנוראים והמקולקלים. אני מדבר על סרטים נורמליים, כבר כמעט אין אותם. אבל נגיד, מה הוא לומד מהסרט? יש לו הירו, יש לו גיבור, הוא יודע בדיוק מה הוא רוצה לעשות כשהוא יהיה גדול. הוא רוצה להיות מצליח, הוא רוצה שיהיה לו כסף, הוא רוצה שיהיה לו כוח השפעה, הוא כמובן רוצה להתחתן ושיהיה לו ילדים, אבל הוא יתחתן כמוהו, כמו ההוא. יהיה לו אישה בבית ויהיה לו עוד כמה מהצד. והילדה? לילדה עשו נזק שלא יתואר. הם בחרו את הדוגמניות, את אלה שנראות הכי יפה והכי טוב. מה לעשות שהם המיעוט באוכלוסיית הנשים בעולם? עכשיו, כל ילדה בעולם רואה אותם, נכון? וכל אחת רוצה להיות כמוהם. ואז זה מפעיל עליה לחץ נורא שמתבטא במצבים קיצוניים באנורקסיה. כן, רוצה להיות רזה כמוה, והיא רוצה להתלבש כמוה, והיא רוצה...
זה המחנכים של הדור. נבין, זה כבר 90 שנה הדבר הזה, מאז שהמציאו את הטלוויזיה. אלה המחנכים של הדור. והדברים האלה נכנסים לתת מודע של הילדים וגם למודע. והילדים האלה גדלים ונהיים מבוגרים, וככה נראים החיים שלהם. אפשר להתפלא שמוסד הנישואים מתרסק. שהיום בניו יורק, זה דבר נורא, אני שמעתי אותו לפני כמה שנים, זה דבר נורא מהיום. בפאבליק סקולס בניו יורק, הייתה דרישה שנדמה לי שגם נענתה, לסלק מהספריות בבתי הספר ובספריות הציבוריות, ספרים שמתארים משפחה שיש בה אבא ואימא וילד. למה? כי רוב הילדים הם ילדים במשפחות חד-הוריות. זו הנורמה. ולכן לבוא ולהגיד להם שהנורמה היא שיהיה אבא ואימא, זה מאיים עליהם. אתם מבינים לאיזה מצב יגיד? זה מצב נורא, פשוט המערכת התרסקה לגמרי. בקליפורניה כבר לא מתחתנים בכלל. כי אנשים מבינים שאין לזה טעם, זה עוד עניין של כמה חודשים, או במקרה הטוב 3-4 שנים ומתגרשים, אלא הנתונים הסטטיסטיים. הכל התרסק. מי שכבר מתחתן, מתחתן מראש עם הסכם גירושים. נורא מהיום. עכשיו תבינו, הם פגעו פה לא בתורה או במוסר, הם פגעו פה באדם בעצמו. האדם הוא הקורבן, כי כל אדם צריך אהבה. וצריך רול מודלס נכונים, והם לקחו להם את זה. זה האסון הנורא. הם גרמו פה נזק שלא יתואר לאדם עצמו. לכן האנשים היום הם אנשים חולים, הם אנשים לא בריאים בנפשם. אנשים לא רוצים להתחתן, אנשים מפחדים להתחתן, לאנשים יש צלקות. ואז ממילא כל החיים שלהם יראו בצורה כזאת. מה זה באמת אהבה? מהי האהבה האידיאלית? מה זה באמת אהבה? אז שימו לב, אני רוצה לגלות לכם את הסוד. מה הסוד? זה תורה. רק את התורה לא יודעים. יודעים סרטים, לא יודעים תורה. הגמרא מספרת על, שוב, סיפור מפורסם, אולי אתם מכירים אותו, אולי פחות, לא יודע. הנה הסיפור. גמרא במסכת שבת בדף למד א', עמוד א'. מעשה בנוכרי אחד שבא לפני שמאי. גוי, רצה להתגייר, בא לפני שמאי, שהיה אב בית הדין בסנהדרין, אמר לו, גיירני על מנת שתלמדני כל התורה כולה כשאני עומד על רגל אחת. הגוי הזה היה אדם חכם. כלומר, אדם לא חכם, סליחה. היה אדם כנה, אדם אמיתי. הוא לא אחד שרצה להתגייר כדי להתחתן עם מישהי, או כדי לשחק באיזה קבוצת כדורגל שדורשת שאתה תהיה יהודי בשביל זה. הוא באמת רצה להתגייר. אז הוא בא לשמי ואמר לו, תראה, אני רוצה להתגייר, אני מבין שכדי להתגייר, אני גוי, כדי להתגייר, אני צריך ללמוד מה זה יהדות. עכשיו, הוא שמע כמובן את המושג שנקרא תרי"ג מצוות. והוא רצה ללמוד תורה. הוא בא לשמי שילמד אותו תורה. אבל הוא אומר לו, תראה שמי, רבי שמי, אני לא יכול, אין לי זמן עכשיו, יותר מדי זמן ללכת עכשיו ללמוד תורה. אל תשלח אותי לישיבה עכשיו לשלוש שנים או לעשר שנים. אתה יכול, אוהב, אתה כזה תלמיד חכם, לסכם לי את כל התורה כולה, תמצאת לי את כל תרי"ג המצוות, לפרק זמן שכשאני עומד על רגל אחת, אני אוכל ללמוד את כל התורה כולה. זו הייתה הבקשה שלי. שמאי, דחפו באמת הבניין שבידו. שמאי היה קונסטרקטור, כלומר, חוץ מזה שהוא היה דיין בסנהדרין, הוא עבד למחייתו כקונסטרקטור. הוא הגיע אליו לשטח הגוי הזה, דחף אותו בפלס, בעמת הבניין שבידו, ובמילים אחרות מה שהוא אמר לו זה ככה, שמאי. אתה גוי, אתה רוצה להיות יהודי. אתה מבין שאתה צריך ללמוד מה זה יהדות כדי להצטרף ליהדות, נכון? לכן באת אליי. אין לך זמן. אז בוא נגיד לך מה אתה צריך לעשות. לך הביתה, כשיהיה לך זמן תחזור אליי. זה המשמעות של דחפו בעמת הבניין שבידו, התנאי הזה הוא לא ריאלי. מה זה למד אותי את כל התורה כשאני עומד על רגל אחת? עכשיו, הגוי הזה לא התייאש. הוא שמע על הלל, שהיה חברו של שמאי, והיה ראש נשיא הסנהדרין, והלך אליו עם אותו דבר עצמו. הוא בא להלל ואמר לו את אותו דבר, גיירני על מנת שתלמדני את כל התורה כולה כשאני עומד על רגל אחת. הלל הסתכל לו בעיניים, זיהה שהבן אדם אמיתי, רק לא ריאלי,
ואז הוא עשה לו טריק, הוא עשה לו פטנט מארץ הפטנטים, וזה מה שהוא אמר לו, שימו לב. בא לפני הלל, גיירי, הוא אמר לו, בסדר, אני גייר אותך. לפי התנאי שלך, שאני אלמד אותך את כל התורה כשאתה עומד על רגל אחת. עכשיו, מה הוא עשה הלל? אמר לו, דעלך סני לחברך לא תעבד. זוהי כל התורה כולה. מבין כל תרי"ג המצוות בתורה, הוא לקח איזה משפט שלא כתוב בתורה, לא רק שזה כתוב בארמית, אני אתרגם את זה, זה לא בעיה, כלומר העניין של לתרגם זה עניין טכני, אבל אין כזה משפט בתורה. מה זאת אומרת, דעלך סני לחברך לא תעבד? דבר ששנוי עליך, שאתה לא רוצה שיעשו לך, אל תעשה לחבריך. והלל קובע שהמשפט הזה הוא כל התורה כולה. מה ששנוי עליך, אל תעשה לחברך, זוהי כל התורה כולה. עכשיו, הרבה אנשים מאוד אוהבים את הסיפור הזה, ומאוד אוהבים את הלל. זה בן אדם ליברלי, לא מחייב אותך לשמור שבת, לא מחייב אותך לאכול כשר, מספיק שתהיה בן אדם טוב. אז הרבה אנשים באים ואומרים, אני, לפי הסטנדרטים של הלל, יהודי מצוין. אני לא פוגע בזולת, אני אוהב את כולם. ויש אנשים לא דתיים שלא שומרים מצוות שהם בהחלט כאלה. אבל מה זאת אומרת? איך הלל אומר דבר כזה? הוא, הגוי הזה בא אליו כדי ללמוד תורה. הגוי הזה יודע שיש בתורה 613 מצוות. הוא רק ביקש summary, הוא ביקש סיכום. מה עושה הלל? הוא לא אומר לו אפילו מצווה אחת, כי זה לא כתוב בתורה מה ששנוא עליך לא תעשה לחברך. מה כן כתוב בתורה? ואהבת לרעך כמוך, שזה ההשלכה של זה. אם אתה אוהב את חברך כמוך, אז מה שאתה לא רוצה שיעשו לך, אתה לא תעשה לחברך, נכון? אז שימו לב, הלל לא אומר לו אפילו את המצווה כמו שהיא, הוא רק אומר לו מה ההשלכה של הציווי בתורה של ואהבת לרעך כמוך. אבל אחרי זה הוא מסכם ואומר לו, זוהי כל התורה כולה. הרבה אנשים מאוד אוהבים את זה וחותכים את זה פה. הבעיה שיש לזה המשך. הוא לא גמר לדבר, יש המשך. תראו את ההמשך. ואידך, מה פירוש המילה ואידך? ואידך זה והיתר, and the rest. נגיד שהוא נתן לו פה מצווה אחת מתוך ה-613. יש עוד 612, מה איתם? שימו לב מה הוא אומר לו. ואידך, ה-612 המצוות הנוספות, חוץ מאהבת לרעך כמוך, פירוש ההוא. זה הפירוש של המצווה הזאת. זיל גמור, לך למד. עכשיו אני רוצה להסביר מה, איזה תרגיל הוא עשה. מבין כל המצוות בתורה, בחר הלל את המצווה הכי בלתי אפשרית. בלתי אפשרית לקיום. וזה מצוות ואהבת לרעך כמוך. עכשיו אמר לגוי הזה, תשמע, אתה רוצה להיות יהודי? תדע לך שאתה צריך לעשות את הדבר הבלתי אפשרי הבא. לאהוב את הזולת כמו שאתה אוהב את עצמך, ומה ששנוי עליך אל תעשה לחברך. ואני אסביר עוד מעט למה זה בלתי אפשרי. זה בלתי אפשרי. אבל אם הקדוש ברוך הוא מצווה בתורה, זה אומר שזה כן אפשרי. נכון? אז נסביר עוד מעט למה זה בלתי אפשרי. זה מה שהוא אמר לו. עכשיו, כשהוא יבוא בפועל לממש את זה ברמה הזאת, שהוא אוהב את הזולת כמו שהוא אוהב את עצמו, לא פחות, כי אם זה פחות לא יצא את הידי חובה. זה על פניו נראה בלתי אפשרי. אבל אם הקדוש ברוך הוא מצווה בתורה כמו שאמרנו, זה כן אפשרי. אז איך זה כן אפשרי? יש רק דרך אחת לעשות את זה נכון. ללמוד את הפירוש. המצווה הזאת היא מצווה סתומה, נראית בלתי ניתנת ליישום, אבל יש פירוש. אתם יודעים מה הפירוש של המצווה הזאת? זה מה שהוא אומר לו? ה-612 הנוספות. בלעדיהם לא תבין ולא תוכל לקיים את המצווה הזו. והשאלה היא איך? מה הקשר? אז בואו נתחיל מלהסביר קודם כל למה אי אפשר לקיים את המצווה הזאת בלי 612 המצוות האחרות. בשביל זה צריך להבין מה זה אהבה. הסוד של המילה אהבה, אני רוצה להגיד דבר שלפני שאני אומר אותו, אני אשתמש בזהירות רבה. אני בטוח שלא כולם יצאו פה מנקודת ההנחה שלי, אבל אין בעיה, אני מספיק open-minded כדי לאפשר את זה, שתחשבו לא כמוני. אני אגיד לכם ביחס למה. אני בטוח שבעיקר באזור הזה אנשים מאוד אוהבים גמטריאות, נכון? ושמעתם בטח מהרבה מאוד רבנים ודרשנים על כל מיני גמטריאות. אז סליחה שאני אומר לכם, אני לא מחזיק מגמטריאות בכלל. גמטריאות זה קשקוש מארץ הקשקושים. שטות גמורה. עכשיו אני יודע שפתחתי תיבת פנדורה, אני אסביר את זה. מה זה גמטריה? כשאתה עושה גמטריה, אתה עושה דבר נורא מטומטם. אתה לוקח מילה שיש לכל אות בה משמעות, בעיקר בלשון הקודש. עכשיו אתה מבטל את המשמעות והופך אותה למספר.
אתה מצרף את המספרים, זה 3 אותיות או 4 אותיות, אתה מקבל מספר. ואז מה אנשים עושים? וואו, הנה המספר. עכשיו מחפשים מילה אחרת, איזושהי, לא משנה, שיש לה את אותו ערך מספרי, ואומרים, וואו, איזה יופי, זה טוב, כי יש מילה חיובית שהיא באותו מספר. מה הבעיה מזה מבחינה לוגית? על כל מילה שתמצא לי מילה חיובית באותו ערך מספרי, ייקח לי בין 4 ל-3 שניות, אולי קצת יותר, למצוא לך מילה אחרת בעברית, אותו ערך מספרי, נגטיבית לגמרי. ולכן זה שטות. פשוט שטות. אני אומר את זה למרות שאני בהחלט מודע לזה שיש משנה במסכת אבות שאומרת שתקופות וגימטריאות הם פרפראות לחוכמה. אז לפחות חז"ל, התנאים, אמרו שזה דבר בעל ערך. חוכמה, פרפראות לחוכמה. אז מה אני ככה מבטל את זה? אז אני אסביר. ככלל אפשר לקבוע באופן חד משמעי, וסליחה שבאמת הרבה אנשים משתמשים בזה בצורה לא נכונה, גימטריה זה דבר אקראי לחלוטין, הוא חסר משמעות whatsoever. לגמרי. כדי שגימטריה תהיה בעלת ערך, היא חייבת לענות על 2 תנאים. התנאי הראשון, זה שקיים קשר בין 2 המילים שאותם אתה משווה, בלי העובדה, קיים קשר של מהות והבנת משמעות המילים, בלי העובדה שבמקרה המספר שלהם הוא זהה. רק אז, אם המספר גם מתאים, אז יופי, גם. אבל מה שעושה את הקשר בין המילים זה לא הערך המספרי, אלא המשמעות של המילים. זה התנאי הראשון. התנאי השני זה שקיבלנו את זה בקבלה מהר סיני. אם לא, זה לגמרי אקראי. אלה 2 התנאים. בחז"ל יש גימטריות. לא רבות, לא רבות, לא תמצאו המון. במשנה, בגמרא, במדרשים, אין הרבה, אבל יש. אבל יש. אלה שחז"ל מזכירים, הם בעלי המשמעות, הם בעלי הערך. כי הם עונים על 2 התנאים האלה. יש קשר בין המשמעות, בין המילים, באופן אובייקטיבי, בלי קשר למספר, וקיבלנו את זה מסיני. כל מצב אחר זה סתם המצאה. למה אני אומר את כל הדבר הזה? כי אני רוצה להגיד לכם גימטריה. אבל כדי שאני לא אחזק מגמות לא נכונות, כי אני אגיד לכם גימטריה, אז תגידו, וואו, גם הוא אמר שיש גימטריה. אז אני מראש סייגתי את זה. אבל גימטריה שאני אגיד לכם היא גימטריה מאוד רצינית. היא עונה על 2 התנאים, והיא ניתנה מסיני. והסוד של הגימטריה נמצא בקריאת שמה. שימו לב, זה 2 מילים שבאות בזו אחר זו. שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, ואהבת את השם אלוקיך. הערך המספרי של המילה אהבה, אהבה, זה א', זה 1, ה', זה ביחד, זה 5, ביחד זה 6, ב', זה 8, ועוד ה' בסוף. אהבה, נכון? הערך המספרי הוא 13. המילה שבאה לפני זה בתורה, זה המילה 1. הערך המספרי של המילה 1 זה 13. 13 זה הערך המספרי של הספרה, של המילה 1 ושל המילה אהבה. וזאת משמעות המושג אהבה. מה זאת אהבה? הגדרה, אהבה זו אחדות. אחדות, לאחד, לאחד. וכאן שוב, זוכרים שאמרתי קודם לכם שאהבה לא תיתכן במישור הפיזי בכלל, אלא רק במישור הרוחני. ואהבת את השם אלוקיך, השם אין גוף. אהבה זה איחוד, ויש הבדל בין איחוד לבין חיבור. מה ההבדל? באיחוד אתה לוקח 2 דברים ומאחד אותם במין לאחד, והיו לאחדים בידיך. בחיבור אתה לוקח 2 דברים ומחבר אותם, נגיד עם דבק.
גם אחרי שחיברת אותם עם דבק, הם נשארו שניים מחוברים, הם לא אחד. אם הדבק יימס, הם יחזרו להיות שניים. אהבה זה איחוד, לא חיבור. ולכן אהבה תיתכן רק בדבר רוחני. במישור הפיזי, כשאתה לוקח שני גופים, אתה יכול לכל היותר לחבר אותם, אתה לא יכול לאחד אותם. מתחברים, אבל הם לא מתאחדים. אהבה זה לא חיבור, זה איחוד. האפשרות להתאחד, כביכול, עם הקדוש ברוך הוא, זה מכיוון שבתוך האדם יש נשמה, שהיא חלק אלוקא ממעל, ויש מושג שנקרא דבקות בבורא. הדבקות בבורא מייצרת אחדות. ולכן הדבר הזה יכול להיעשות בין האדם, למרות שיש לו גוף פיזי, אבל יש לו נשמה רוחנית, הייחוד הוא בחלק הרוחני. עכשיו, נכון, לחלק הרוחני מחובר גם דבר פיזי, אבל לא הדבר הפיזי עושה את הייחוד, אלא הדבר הרוחני מצורף לו הדבר הפיזי. בין שני בני אדם צריך להיזהר מאוד. שני בני אדם, לכל אחד מהם יש גוף פיזי ונשמה רוחנית. איחוד יכול להיות רק בחלק הרוחני שלהם. בחלק הפיזי יכול להיות חיבור, לא יכול להיות איחוד. הדרך לאחד את החלק הפיזי, תקשיבו טוב, זה רק מכיוון שהחלק הפיזי נושא בתוכו את החלק הרוחני, ואם הבסיס לקשר הוא החלק הרוחני, אז החלק הפיזי מצטרף גם כן. אבל אם הבסיס לקשר הוא החלק הפיזי, איחוד בוודאי אין פה, וגם חיבור יש פה באופן מאוד מוגבל ומאוד זמני, ולפרק זמן מאוד מאוד קצר ומאוד עצוב. זה המשמעות של זה. אהבה זה איחוד. ויותר מזה, אהבה זה נתינה. שוב, אני רוצה לנגוע פה בזה, בקצרה, בזה נושא מאוד עמוק. אהבה זה נתינה. הרב דסלר, בספר שנקרא מכתב מאליהו, מגלה את הסוד הזה, שאנשים רבים טועים בו ומבינים אותו לא נכון. אנשים חושבים, כשאני נותן מתנה למישהו, למה אני נותן לו מתנה? כי אני אוהב אותו. אז אני נותן לו מתנה. וזה טעות. איפה הטעות? שימו לב, אני לא נותן למי שאני אוהב, אלא אני אוהב את מי שאני נותן לו. אהבה זה נתינה. עכשיו בואו ננסה להבין את הבעייתיות שיש במושג שנקרא אהבה. נחזור לדברים שדיברנו עליהם בהתחלה. ואהבת לרעך כמוך. זוכרים שדיברנו על כך שקיימת פה הנחת יסוד סמויה, והיא שאתה אוהב את עצמך. חשבת את עצמך, אתה אוהב את הזולת כמו שאתה אוהב את עצמך. ומה אם אני לא אוהב את עצמי? איך מזוכיסט מקיים את מצוות ואהבת לרעך כמוך? הוא מרביץ לכל מי שהוא פוגש? אדם בריא אוהב את עצמו. אדם לא בריא, לא בריא נפשית, לא אוהב את עצמו. אתם יודעים למה? דיברנו על זה באריכות בשבוע שעבר, בפעם שעבר, בשיעור הקודם. לאדם יש גוף ונשמה. וגוף ונשמה זה השידוך הכי לא מוצלח בעולם. כל מה שמעניין את הגוף לא מעניין את הנשמה, כל מה שמעניין את הנשמה לא מעניין את הגוף. כשהקדוש ברוך הוא שם את הנשמה בתוך הגוף ואמר לאדם, זהו, הנה שני החלקים האלה, צא לשטח, תסתדר. האדם לא יסתדר. מכיוון שיש לאדם כל הזמן קונפליקטים, הגוף מושך אותו לכיוון אחד, והנשמה כל הזמן מושך אותו לכיוון אחר. אם הוא ירצה את הנשמה, הגוף לא יהיה שמח. אם הוא ירצה את הגוף, הנשמה תהיה עצובה. אז אם אתם זוכרים, דיברנו על כך שהאומנות של החיים זה ההרמוניה בין הגוף לבין הנשמה. לא פשוט. אדם שמצליח לייצר הרמוניה בין הגוף לבין הנשמה, ואגב, אי אפשר לעשות את זה לבד בלי הוראות של היצרן, שזה מצוות התורה. אדם שמצליח לחיות בצורה כזאת שהוא מספק את הצרכים של הגוף ואת הצרכים של הנשמה בהרמוניה, הוא אדם שמח שאוהב את עצמו. אדם שלא אוהב את עצמו, הבעיה שבגללה הוא לא אוהב את עצמו זה שאחד משני החלקים האלה מקופח. ולכן הוא יכול להגיד, לפנק את הגוף שלו בכל מה שעולה ומתחשק לגוף. אבל הנשמה לא שמחה עם זה, רע לה. ולכן אנחנו יכולים לראות אנשים שיש להם את כל הכיף בעולם ברמה הפיזית. האנשים האלה
הם הפציינטים הכי הכי תדירים אצל פסיכולוגים ופסיכיאטרים. הם מרגישים ריקנות, הם מרגישים חוסר משמעות, הם רוצים להתאבד. למה? יש לך הכל. יש לגוף שלי הכל. לנשמה אין. אדם שאוהב את עצמו זה אדם שיש לו הרמוניה בין הגוף לבין הנשמה. ולכן כתוב במשפט שמה, ואהבת לרעך כמוך, אני השם. אם אתה רוצה לדעת איך לאהוב את עצמך, אתה צריך לדעת שיש השם ואתה צריך לאהוב אותו, את השם. ואם אתה לומד לאהוב את השם, אתה יכול לאהוב את השם רק עם החלק הרוחני שלך, לא בחיבוק. אם אתה אוהב את השם, אז תוכל גם לאהוב את עצמך. לאהוב את החלק הרוחני שלך, ולהתייחס אליו, ולחיות בהרמוניה עם החלק הפיזי שלך. ורק אחרי זה אתה יכול לאהוב את הזולת. ופה נמצא הסוד. אם אתה יודע שיש לרעך נשמה, אז אתה תמיד אוהב אותו, לא משנה איך הוא מתנהג. אל תאהב את המעשים שלו, אבל תאהב אותו. למה? כי יש לו נשמה. נשמתו עמדה על הר סיני ואמרה, נעשה ונשמע כמוך. זה שבפועל עכשיו הוא לא עושה את זה, אבל הוא יהודי. הוא יקר, יש פה פוטנציאל מדהים. ואני חייב לאהוב את היהודי שבו. אני בהחלט לא צריך לאהוב את המעשים הרעים שלו, במידה והוא בוחר לעשות מעשים רעים. אני צריך לאהוב אותו. ולכן יש משמעות או יכולת לצוות, לכן אז אנחנו מצווה אותנו לאהוב כל יהודי. לאהוב כל יהודי זה להבין שיש לו נשמה ענקית, יש לו נשמה גדולה. לפעמים הוא מבזבז אותה, הוא לא מתייחס אליה, הוא לא מביא אותה לידי ביטוי. זה לא משנה בכלל שאתה מחויב לאהוב אותו, את החלק הרוחני שלו. עכשיו בואו נחזור לפרטים בשטח. אדם שתופס את עצמו כגוף ולא יודע שיש לו נשמה, או שהוא שמע שיש לו נשמה, אבל אין לו מושג מה זה. והוא אף פעם לא התייחס לזה. כשאדם הולך ברחוב ורואה אנשים, אם הוא תופס את עצמו בתור גוף, אז שהוא הולך ופוגש אנשים, מה הוא רואה? גוף. אם הוא תופס את עצמו בתור נשמה, בתוך גוף, כשהוא הולך ברחוב והוא פוגש אנשים, הוא רואה נשמות בתוך גוף. וזה הבדל עצום. זה הבדל עצום. דיברנו לפני זה על הוליווד. מה הם מראים? גוף. גוף, לא נשמות. הם לא מתייחסים לכבוד האדם, לאישיותו, לנשמתו, בטח לא, כי זה מובנים מושגים רוחניים גבוהים, זה לא ברמה שלהם. הצורה הנכונה של קשר, גם בין חברים ובטח בזוגיות, ופה יש פיתוי נורא, כי לגוף יש צרכים פיזיים, והגוף מעניין אותו גוף. גוף מעניין אותו גוף. אתה צריך לחנך את הגוף שלך, שהוא כלי לנשמה. קודם כל אצל עצמך. אם הצלחת לשים את נקודת הכובד של האופן שאתה תופס את עצמך, ברוחניות שנמצאת בתוך הגוף, ממילא כשאתה פוגש אנשים אחרים, זה מה שאתה תזהה. רוחניות בתוך גוף. אם לא, אתה תפגוש מישהי ואתה תראה את הגוף שלה, וכשאתה תגיד לה אני אוהב אותך, אתה תגיד בדיוק מה שאמר ההוא שאוהב דגים. אבל אם אתה מזהה את הנשמה, אז קודם כל יש פה אדם. אדם, צלם אלוקים, יהודי. כל הקשר ייבנה אחרת לגמרי. לגמרי. כי זה קשר בין נשמות שיש להם גם גוף. יש לגוף גם צרכים, והם בסדר, הם לגיטימיים, כשעושים אותם בזמן ובמקום הנכון, 100%. אבל מה הבסיס? תבינו, זה הדבר המרכזי פה. מה הבסיס לקשר? הבסיס לקשר זה הגוף, או הבסיס לקשר זה הנשמה? זה כל ההבדל. וזה מה שאמר הלל לאותו גוי. אמר לו, אתה רוצה לדעת מה זה להיות יהודי? להיות יהודי זה לאהוב את הזולת כמוך. איך תאהב אותו כמוך? רק אם אתה מזהה שיש לו נשמה כמו שיש לך נשמה. אבל אם אתה לא מקיים מצוות, הרי מה זה מצוות? מצוות זה לקחת חומר ולתת לו משמעות רוחנית. זה המשמעות של כל המצוות. על כל המצוות אנחנו אומרים, אשר קידשנו במצוותיו. אנחנו עושים דברים חומריים.
אני שותה כוס מים, גם חתול שותה כוס מים, לא כוס, הוא מלקק מים. אני יכול לשתות מים כמו חתול, או לשתות מים כמו יהודי. כשאני שותה מים כמו יהודי, נכון, יש לי צורך פיזי, אני צמא ואני צריך לשתות כדי להרוות את צימוני. אבל לפני שאני מגיש את הכוס לפה, אני אומר משפט מדהים. ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. שימו לב, עשיתי פעולה פיזית, אבל לפני שעשיתי אותה, המשפט הזה לבד, אם תחשבו עליו, מדבר על בריאת העולם. כי הוא אמר ויהי, הוא ציווה ויעמוד, שהכל נהיה בדברו. כשאתה שותה כוס מים, כל פעולה פיזית אחרת שאתה עושה, זה עם ברכה. זה עם נתינת משמעות רוחנית לדבר הפיזי. במילים אחרות, אין מציאות פיזית כשלעצמה במנותק מן החומר, מן הרוח. כל החומר כולו הוא כלי לביטוי של החלק הרוחני. אם אתה חי ככה, אז אתה מכיר את הנשמה שלך. כי לגוף אין צורך לברך. לבעלי חיים יש גוף, אין להם נשמה, הם לא צריכים לברך, הם לא צריכים לעשות מצוות בכלל. הם חיים חיי חומר. אבל אם אתה בתור יהודי, שימו לב, המצוות מחנכות אותנו מהבוקר עד הערב, מאז שאתה קם, שאתה הולך לישון, מאז שאתה נולד, שאתה הולך למות. הכל זה עם משמעות רוחנית. לשים אותנו בפוקוס של קדושה. אגב, זה לא במקרה שמצוות ואהבת לרעך כמוך נמצאת בפרשת קדושים. איך הפרשה מתחילה? קדושים תהיו, כי קדוש אני השם. מה זה קדוש? קדוש זה לקחת דבר ולייחד אותו. תחת החופה אנחנו אומרים, הרי את מקודשת לי. מקודשת הכוונה היא מיוחדת. עד עכשיו היית מותרת לכל אדם, מכאן ואילך יש פה קשר ייחודי. קדושה זה ייחוד. אנחנו מקדשים את השבת. היום הזה שונה מהימים האחרים. מקדשים אותו בכניסתו ומבדילים בינו לבין החול ביציאתו. זה קדושה. אומר הלל אותו גוי, כדי להבין איך אפשר ואהבת לרעך כמוך לא פחות ממך, אתה צריך להכיר קודם כל את החלק הרוחני שלך. איך תכיר אותו? אם תעשה מצוות, אז כל דבר. כי אם אתה חי ללא מצוות, אז אתה לא מכיר את החלק הרוחני שלך. אתה עושה רק פעולות פיזיות, כמו כל חתול מצוי. אם אתה עושה מצוות, את תרי"ג המצוות שאגב מקבילים, וזה כבר דברים יותר עמוקים, בקבלה יש רמ"ח איברים ושסה גידים, יש רמ"ח מצוות עשה ושסה מצוות לא תעשה, יש פה דברים גדולים מאוד. אבל אתה צריך את ה-612 כדי לפרש את הסתום. כי המצווה של ואהבת לרעך כמוך נראית בלתי ניתנת בעליל לקיום. אלא אם כן, אתה מבין מי אתה ואתה אוהב את עצמך, וזה אתה יכול רק אחרי לאהוב את עצמך זה לאהוב את שני חלקיך, את הגוף ואת הנשמה ואת ההרמוניה ביניהם. אז אתה יכול לאהוב את הזולת. אם נסכם, כמו שאמרתי בתחילת הדברים, הנזק הנורא והיום שנעשה למושג שנקרא אהבה, זה שלקחו דבר הפוך לגמרי לגמרי ממנו, ממש הדבר ההפוך, תאווה, ועטפו אותו במילה הלא מתאימה. המילה ההפוכה לגמרי, אהבה, זאת לא אהבה. זאת לא אהבה, זאת תאווה. תאווה זה אני, זה האגו שלי, זה הצרכים שלי, כל מה שנמצא מסביב, עניינו לשרת את הוד מעלתי. זה בדיוק הדבר ההפוך מאהבה, זה תאווה. אהבה זה נתינה. יש פה עוד דברים, אבל לעכשיו נראה לי שמספיק. תודה לכם על ההקשבה, אני מקווה שהדברים יהיו לתועלת. בעזרת השם שוב הם יעלו על האינטרנט וכל אלה שהחברים שהפסידו את זה, אפשר להפנות אותם לשם. וגם מי ששמע את זה פעם אחת, זה דבר שכדאי לשמוע אותו יותר מפעם או פעמיים, כדי להבין ולהפנים ולחיות לפי זה, ובעזרת השם יהיה טוב לכולנו. כל טוב.